יונתן זייגן, שלום. תודה רבה שבאת. שלום, שלום. אמך, ויויאן סילבר, נרצחה בבארי ב-7 באוקטובר. פעילת שלום. כמה ימים לפני כן, טקס ישראלי-פלסטיני של נשים עושות שלום. לקחנו קטע שלה מטקס אחר, גם זמן קצר לפני כן, שבו היא אומרת את הדברים הבאים. כשמסתכלים על ביטחון רק דרך הפריזמה של הצבא, ברור שהדרך היחידה להגיע לביטחון היא דרך פעילות צבאית בלבד. אנחנו, נשים עושות שלום, מבינות שהאופציה הצבאית לא השיגה את המטרה. כל כך הרבה אנשים התפכחו אחרי 7 באוקטובר, אתה נמנה עליהם? אני כופר במונח הזה, או בטרנד שהיה להתפכח. אני חושב שמה שהיינו צריכים להבין זה שהדרך הזאת ששמענו עכשיו, היא מה שהייתה חסרה לנו כדי להימנע מה-7 באוקטובר. ועכשיו, על אחת כמה וכמה, אנחנו צריכים להתאמץ כדי למנוע את האסון הבא על ישראל, ולעצור את האסון שאנחנו משיתים על עזה בימינו. עדיין מאמין בדרך מדינית, בדיבור, בדיאלוג, בהסכמים? זה לא עניין של אמונה, זה בשבילי ידיעה שאין דרך אחרת לחיות בביטחון, ברווחה, בחירות, אלא על ידי הפיכת מי שנחשב אויב לשותף. וכחלק מזה יש טקס משפחות שנתי, יהודי-פלסטיני, טקס יום הזיכרון. כל שנה זה מוקד למחלוקת גדולה. האמת שכל שנה שר הביטחון התורן אוסר על המשפחות הפלסטיניות להיכנס, וכל שנה זה מגיע לבג"ץ. מה קורה השנה? השנה יש סגר בלי קשר לטקס עצמו, אז לא יהיו משפחות פלסטיניות בטקס. אבל בשנים עברו, השנה זה השנה ה-20. אנחנו ראינו את הטקס גדל משנה לשנה, עד שב-2023, לפני 7 באוקטובר, היו כ-15,000 איש, אני חושב, בטקס הציבורי. אז איך תעשו את זה השנה? זה יהיה מין אונליין של כן, השנה הוא יהיה... דיגיטלי פלסטיני יהודי? כן, הוא יהיה טקס פיזי, אבל לא ציבורי, אלא לחברי הארגונים המארגנים, פורום המשפחות השכולות, הישראלי-פלסטיני ולוחמים לשלום, עם השתתפות מקוונת של פלסטינים, והקרנות פומביות במוקדים שונים בארץ. יש פעילי שלום בעזה? עזתים? כרגע בעזה... אנשים שתומכים בשלום, תנועה של 200 איש, לא 100,000. 200 איש אומרים, אני רוצה שלום עם יהודים. יש תנועה כזאת? אני מכיר יחידים, כי אני מכיר יחידים, אבל כרגע בעזה יש הישרדות. תנועה קטנה, משהו, איזשהו גופונצ'יק קטן שאומר, אני רוצה שלום עם יהודים. יש כרגע בעזה הישרדות. זה לא... אני לא בכלל מסתכל על תנועות גדולות פוליטיות כרגע בעזה. עכשיו זו מלחמה, אבל לפני המלחמה. כן? הייתה תנועה... בוא נדבר שנייה על יהודה ושומרון, יותר קל. נגיד שעזה תחת מגפי החמאס, האם מאז 7 באוקטובר הצטרפו לפורום המשפחות השכולות הישראלי, פלסטיני, גם משפחות פלסטיניות? כן. כמה, אתה יודע את האופי שלהם, את הפרופיל? זה משהו שחשוב לכם לבדוק, לראות מי האיש שנהרג שם, האם הוא שייך לפרופיל כזה, פרופיל כזה? תשמע, אם זה משהו מאוד מעורר מחלוקת, כמובן שיש על זה דיון, אבל ההצטרפות לפורום היא של האנשים החיים, שאיבדו את אהוביהם ובוחרים בערכים של הפורום שהוא צופה פני עתיד, למנוע את השכול העתידי וליצור עתיד משותף. במובן הזה, מי שמסכים לערכים האלה הוא מוזמן. והצטרפו, בגדה המערבית הצטרפו משפחות, וגם בישראל לצערנו, אחרי 7 באוקטובר. זה ארגון שהוא אחד הארגונים היחידים שאני מכיר, שלא רוצה לגדול, לא רוצה להתחזק, רוצה לחדול מלהתקיים, ולצערנו הוא גדל משמעותית מאז 7. תן לי לשאול אותך שאלה קצת לא הוגנת, כי באמת אתה אמרת בדיעבד, אתה חושב שלפני 7 באוקטובר היינו צריכים ללכת יותר בדרך שאימא דיברה עליה. היום, במצב הנוראי שאנחנו נמצאים, היה לנו פה דיון, וזה תמיד אותו דיון, האם צה"ל יכבוש מפה או ייכנס משם, מנסה עסקה כזאת. אתה חושב שיש איזושהי דרך מדינית היום שאפשר להגיע להסדרה מול מה שקורה בעזה?
כמובן, אני אפילו לא מבין את השאלה. מה, לפתוח שיחות עם מי, עם מה, עם מי לדבר? עם כל מי שמוכן לדבר, ואחרי שניסור... לא לדבר עם חמאס. חמאס כרגע הוא לא רלוונטי, הוא ארגון באמת שהוא קיצוני, שעסוק בלחימה הישרדותית, אבל יש את הרשות הפלסטינית, שמכירה במדינת ישראל המון שנים, עושה צעדים כל הזמן שאמורים לאותת לנו על בניית אמון. יש תיאום ביטחוני עדיין מאז הסכמי אוסלו, שעדיין מתפקד. לדבר עם הרשות הפלסטינית, אתה אומר. לדבר עם הרשות הפלסטינית, לעשות צעדים, או לפתוח, להיות פתוחים בעצמנו להנהגה אחרת פלסטינית שתרצה זה. ברגע שאנחנו ניכנס לחדר, אנחנו נמצא את מי שייכנס גם. אוקיי, יונתן זייגן, המון המון תודה שבאת. עכשיו...